לילה טוב לכם. עוד לפני איראן והעניינים הפוליטיים, גם בהם נעסוק הערב. אנחנו פותחים הלילה בדרום. מיד נראה תמונות לא של מחבלי דאעש בסיני. זה קורה כאן אצלנו, 5 דקות מבאר שבע, לראות ולא להאמין. אבוק יל מלך! אבוק יל מלך! אבוק יל מלך! כן, כאן, בדרום. פיני בדש, ראש מועצת עומר, שלום לך, לילה טוב. שלום וברכה. פיני, אתה רואה את התמונות האלה? זה צומת אוהלים, הכניסה הדרומית לבאר שבע, מטרופולין בישראל. אתה רואה ואומר, אני לא מופתע. אני לא מופתע, כי זה קורה לפחות פעמיים בשבוע. ואנחנו כל יום שישי שומעים פה בסביבנו תרגילים גדודיים בחתונות. וזורקים אבנים כמעט כל יום על אוטובוסים, ואני לא מופתע, כי פתאום יש סרטון וכולם מזועזעים. חבר'ה, אז מישהו הלך וצילם ופתאום כולם מזועזעים. זה בשגרה, והדבר הזה צריך לעצור אותו. ואחת הבעיות שאני, האצבע המאשימה העיקרית שלי זה לבתי המשפט. האנישה מגוחכת, אין פה אנישה. לפעמים המשטרה עושה מאמצים, מגיעה לבית משפט, ואנשים עושים אצבע משולשת למשטרה והולכים הביתה, משוחררים למעצר אוהל או למעצר בית. פיני, אבל עוד לפני בתי המשפט, אולי נתעכב לרגע על מה שעושה המשטרה, וגם מיד נוכל לראות את התגובה שלהם. הם מספרים שהייתה חקירה ראשונית, ומדובר בירי במסגרת חתונה ביישוב שגב שלום, והחתן עוקב לחקירה, והם מספרים על המאבק שלהם בנשק בלתי חוקי וכן הלאה. וכשאתה רואה את הירי הזה והשתוללות, אתה שואל את עצמך איך מלכתחילה זה לא טופל אחרת. זה היה צריך להסתיים עוד הרבה קודם לכן. תראה, אני דיברתי עם המשטרה בבוקר, עם מפקד המשטרה, אמרתי לו שרואים מספרי רכב בצורה ברורה, אומר לא תמיד המספרים הם המספרים הנכונים, לא נראה לי שמישהו שינה מספרים ותוך כדי חתונה, אבל אם רוצים אפשר לתפוס את כולם אחד אחד, ולא רק באירוע של הסרטון הזה, חבר'ה, אתם מתבלבלים. אני אומר לכם, לפני כשבועיים חדר כדור מחתונה בתל שבע לבית בעומר. כן. וזה לא פעם ראשונה ולא פעם, וזה לא יהיה פעם אחרונה. מישהו צריך להחליט כמדיניות לעצור את ההשתוללות הזו בכבישים. תבין, אם עושים את זה בצהריים, בכביש 40, בצומת מרכזית, כן. יורים באמצע הכביש, וזה אומר שהם לא מפחדים מאף אחד, שהם לא סופרים אף אחד. ופה הנקודה החמורה, זה לא שהיה בתוך בית או באזור של חתונה, זה אנשים שנסעו בכביש ראשי עם מלא מכוניות מסביב וירו באוויר כמו דאעש בעיראק וכמו דאעש בסוריה. זו הנקודה החמורה, ואם הם מרשים לעצמם, הם מבינים שאין פחד, הם מבינים שמה יעשו להם, מקסימום יקבלו על תנאי ומעצר אוהל. הענישה צריכה להיות קשה. אתה יודע מה? אמר לי פעם שייך בדווי, אתם חרטה ברטה, אני אומר לו למה, אומר בסעודיה, אין אחד בלי שתי ידיים. הענישה היא ברורה, אני לא אומר שצריך להגיע לשם. אבל בין לבין, יש דבר שצריך להיות, שמי שיורה בנשק לא חוקי, ומי שמסכן חיי אדם, צריך להיכנס לפחות 5, 6, 7, 8 שנות מאסר. אוקיי. ולא צריך לעבור על זה סדר היום. עכשיו, גם המשטרה... אבל אתה אומר את זה, פיני בדש, וצריך להזכיר, יש לך מאבק ארוך שנים בפשיעה הבדואית, בבנייה הבלתי חוקית, וזרקו לך רימון הביתה, ושרפו לך את המטוס, ואיומים עוד כמה, בלי... עוד כמה מכוניות אוקיי, עושים. והחרפה של האנישה באמת כן, יכולה למנוע את כל זה? שהאנישה כן יכולה לעזור, ואני חושב שפה לא צריך לעבור על זה סדר היום, ולא צריך להתרגל לזה, אסור שאנחנו מתרגלים לזה. שזורקים כמעט כל יום על אוטובוס אבנים, רק שיש פצועים מדווחים על זה. אסור להתרגל על זה. אני צועק וזועם כבר הרבה שנים על העניין הזה, כשבונים לא חוקית ואף אחד לא עושה כלום, כשמשתוללים בכבישים ולא עושים כלום, כשלוקחים פרוטקשן, מה זה ולא עושים כלום? עושים, אבל אין אנישה בעניין. אז מותר הכל, וברגע שמותר הכל, מותר לראות ברחובות ראשיים כן. ובכבישים ראשיים, כמו דאעש.
זה נורא מתסכל. אז כולם שולחים להיום את כל הסרטונים האלה, כי ביכול אני אחרי על העניין הזה, ואני אומר, למה אתם מתרגשים? בגלל שצילמו את זה פעם אחת, זה קורה כמעט כל יומיים שלושה. פה הנקודה, זה שהם עושים את זה על כבישים ראשיים, בלי פחד, פה אנחנו צריכים להרים גבה ולהבין איפה אנחנו עומדים, ופה צריכים להחליט שהמשטרה והשבק להיכנס במלוא החומרה, לעצור את האנשים, ובתי המשפט לא משחררים אנשים כאלה, ולהכניס אותם להרבה שנים בכלא. ואני אומר לך, ואני מדבר עם שופטים, ברגע שהם ייכנסו לכמה שנים בכלא, הם יירתעו. לא יכול להיות שמגיע בן אדם עם 40 גנבות רכל בבית משפט, 40 פעם נתפס ולא ישב יום אחד בבית סוהר. איזה מין מסר, איזה מין ענישה, זה הפשע משתלם. ראש מועצת עומר, פיני בדש, תודה רבה לך על הדברים, פיני, תודה. תודה רבה. תודה רבה.